עכשיו אתה רואה את המפלים ממול? הדגים עלי, הדג פורל, הוא סוחה נגד הזרם, אבל במקומות שבטבע יש מפל, אז זה לא מרתיע אותו, הם קופצים מעל המפלים. תראה, הנה אחד ממש קפץ שמה. אבל ראית, הוא נפל חזרה, אין לו ברירה, עוד אחד תרבי קפוץ. הם בסוף יבינו. כן. אחרי שנים שאני מבשל אותם במטבח, אני יוצא בפעם הראשונה למסע בעקבות הדגים של ישראל. מדן ועד אלת. אני עומד לפגוש את האנשים בשטח וללמוד מהם על הדגים, ממקום גידולם ועד הגעתם לצלחת. בעברית הוא נקרא שמח, ובאנגלית הוא נקרא טראוט. היום אני יוצא למסע בעקבות דג הפורל. הוא בעל טעם מעודן והוא מזין מאוד. הגיע הזמן לעשות לו כבוד. דייג בחכה של פורלים הוא ספורט נפוץ בכל מקום בעולם. אני עומד לפגוש את שימי, דייג ותיק, שיודע כל מה שצריך לדעת על דייג חובבים של פורל. מה אנחנו עושים פה בעצם? באנו לדוג פורלים, או אתר הדייג של דגי דפנה. נדוג בשתי שיטות היום. אתה תדוג בג'רג'ור, אני אדוג עם בוס. השיטה שאני לא מכיר, אז אתה תצטרך להדריך אותי בזה. אני אסביר לך איך עושים את זה. היא שיטה שעובדת בהרבה מקומות, על הרבה סגנונות של דייג, על דגים טורפים בדרך כלל. יש לך פה ספינר, יש הרבה סגנונות של דמויים, של צורות של דגים, של ספינרים, לדמות משהו ששוחה במים, משהו שהוא חי. פורלים נמשכים לדגים קטנים? פורל הוא טורף, הוא אוכל כמעט כל מה שזז במים. טוב, אני רוצה לנסות. תנסה עם זה ובוא נראה אם הם אוכלים. אחת, שתיים, ושלוש. יפה, שם איפה שאתה רואה. אני מוריד למטה. זה מגלגל, לפני שזה יורד לרצפה. וזה הכיוון של הגלגול? כן. כן. תגלגל בצורה יחידה, שהחוט לא נרפא. אתה רואה? תגלגל, יותר, טיפה יותר מהר. שהחוט נשאר ישר, הוא לא נהיה ברפוי. ברפוי הוא נעמד. הבנתי. עכשיו, אתה יודע, תנועות כאלה וז'רז'ור כזה, אנחנו יכולים לעשות את זה שעות. אפשר לעשות את זה. ולא להצליח, זאת אומרת, זורק, לא משעמם לך. לא, אבל בגלל זה גם אתה מביא איתך מבחר. כי אם אתה עובד הרבה זמן ולא אוכלים, פשוט להחליף, סימן שזה לא מה שהם מחפשים היום. אני בינתיים ידוג פה עם הבוס. הבוס זה שיטה, במקום לעבוד עם הרולר, חכה עם חוט, עוזב אותו, מוריד למים. כמה שנים אתה דייג? 35 בערך. הוא, אה? בגיל 11 עברתי לפה לצפון, והתחלתי לדוג פה. עד אז לא גרתי ליד מים, אני מדימונה במקום. פגשתי פה באדם מבוגר שהיה הולך לדוג קרפיונים ועקבתי אחריו ולמדתי ממנו בהתחלה ומשם זה המשיך. שמע, אז זה תרפיה, זה סוג של... בדיוק, זה... למי שאוהב זה מרגיע. אפשר לאמץ את זה. איפה אפשר לדוג פורלים היום? שמורות הטבע סגרו את הדן, שהוא המקום שהמים מספיק קרים לפורל לחיות בו, ויש בו פורלים. הם סגרו אותו והכריזו עליו כשמורת טבע. לפני כמה שנים. אז היום בעיקרון אין לך שום צורה חוקית חוץ מאתר דייג הזה לדוג פורלים בטבע בישראל. תשמע, יש פה איזה דג כל הזמן, הוא רוצה להגיע אליי לצלחת, אבל בסופו של דבר הוא לא מצליח. תחזיק רגע את זאתי. אני משגע את הדג. תראה מה זה, תראה איך הוא אוכל. בום. לא להרים באוויר, לא בתוך המים. בתוך המים. תסתכל, תביא אותו לפה, לפה, ותקפיץ אותו. יפה מאוד. הדרך הכי טובה לתפוס את הפורל, כן? ארבע אצבעות על הבטן, ופה, לפני הסנפיר, תסתכל. אני תופס אותו ככה, הוא לא יכול להחליק לי, כי זה דג מאוד חלק. שימי, תודה רבה. נהניתי מאוד, תודה רבה. בכיף. Thank you.
אי אפשר להבין את המסע של דג הפורל, מבלי לבקר בחוות דגי הדן. זו חוות הדגים שאחראית לרוב הספקת דגי הפורל בארץ. שלום, אב שלום. אלן, שלום, שלום. מה שלומך, צ'רלי? אני בסדר גמור. מה שלומך? אחלה, הכל טוב. מזג אוויר נהדר, מים קרירים, דגים יפהפיים. מה חסר? חסר שתספר לי איך אתה עושה את זה, איך אתה מגדל את הפורל. הרעיון הוא לתת לדג את התנאים הכי קרובים למה שיש לו בטבע. אלה בני שבועיים. הם רק יצאו ממש לפני יומיים מהאינקובטור. הכנו להם פה את המתקן הזה. זה מאביס. הוא פועל אוטומטית. כל כמה דקות יש פה מנוע קטן שעושה ויברציה, ואז המזון נופל. כרגע נפל כמות קטנה של מזון, והדגיגים מנקרים מעל פני המים את המזון הזה. בטבע הם עושים אותו דבר לחרקים קטנים שנופלים מהעץ למים. המים הם מהטבע מגיעים? המים מהטבע, מים שבאים מנחל הדן. אז אני רואה כאן דגיגים קטנים, אתם קוראים להם תינוקות. כאן הם נמצאים במשך חודשיים עד שלושה. יגיעו לגודל של בערך 2-3 גרם, וזה השלב שבו אנחנו מוצאים אותם ומעבירים אותם לבריכות בחוץ. ובוא אני אראה לך איך עושים את זה בחוץ. יאללה. צ'רלי, תראה, אני אסביר לך איך עושים, אתה אחר כך תנסה. אם לא תצליח, אני אעזור לך, אוקיי? אנחנו זורקים להם קצת מזון, אז הדגים נמשכים לפה, ויגיעו לעינה כמו שאתה כבר רואה אותם. אתה תופס את הרשת הזו, את הרשת, עושה ויש בתוך המים, מנסה לדוג דגים, בבקשה. נראה אם חוץ משף אתה גם יכול להיות דייג. כל הכבוד. כמו שאתה רואה, דגים יפהפיים, אלה דגים של בערך קילו. נשחרר אותם למים, שלא יסבלו יותר מדי. אלה לוקח לנו שנה וחצי להביא אותם לגודל הזה. ואז הם מוכנים לבישול באיכות הכי טובה שיש. אב שלום, תודה רבה. אני אפשר לי שני דגים טובים, ואני אלך לבשל אותם. על הכיפה. לך, תצליח. בסוף כשיהיה מוכן, אני אבוא לטעום. מנת הפורל שאני עומד לבשל קרובה לליבי במיוחד. הזמנתי לעזרתי את אורי מטל, מנכ"ל חוות הפורלים, שיודע לספר על ההיסטוריה והעתיד של דג הפורל. אורי, לפני 22 שנה, את המתכון הזה עשיתי בדרום אפריקה, בגביע העולם לבישול, וזכיתי מקום שביעי. כל הכבוד. אני חוזר ואני עושה כמעט את אותו מתכון. יפה. אני הולך לעדות את הפורל בסיר עידוי. יפה. עם סלטון. נהדר ורענן. אתה עוזר לי בסלט היום? מה שתגיד. אנחנו נתחיל עם הצרט ים. אני רוצה שתרפד את הצלחת שלנו בהצרט ים. הצרט ים זה בעצם סופר פוד, מזון על, עם כל המינרלים, הוויטמינים, כל מה שאדם צריך. יפה. אני אסיר את האור מהפורל, ממש בצורה עדינה. אני מכניס סכין שף. מאוד מאוד חדה, שמתאימה לירקות, בשר, דגים. אתה רואה, אני ממש לא השארתי שום דבר על האור. כן. דג מאוד אסתטי. דג מאוד עדין. אנחנו עושים ממנו גם המון דברים אחרים. מאשנים אותו בהצלחה גבוהה, מייצרים ממנו גם נקניקיות ופסטרמות אפילו. נקניקיות זה מעניין. כן, זה גם מאוד ייחודי ומיוחד. אני פשוט פורס את הדג לאורכו. לרצועות. ואני הופך את זה למין צמה. ולאחר שהצמה מוכנה, אני פשוט מגלגל אותה. ותראה איזה יופי. ממש קיבלת שושנת פורל. אני רוצה לטבל את הפורל. אני משתמש בפלפל ארבע עונות. פלפל שנטחן ממש במקום, הארומה שלו מאוד מאוד חזקה, וזה משפיע מאוד מאוד על הטעם. אני רוצה שתמשיך עם הצנוניות. יש לנו אז עגבניות שרי. עכשיו הצנוניות ממש, פרוסות של צנוניות. אתה נהדר. אני אטיז על הרשת של סיר העידוי שלי, מעט ספרי שמן, מינימום שמן, מקסימום טעם. ואת הדגי הפורל אני אכניס ישירות לסיר העידוי.
אני משתמש בסיר עידוי אובלי עם משטח הגבה, כאשר אני מניח על המשטח את הדגים, והנוזלים שנמצאים בתוך הסיר מאדים לנו את הדגים בצורה עדינה מאוד. אז אני נותן לדגים עכשיו 7 דקות לעידוי, ואני אגלה לך סוד קטן. כן. אם והנחתי בתוך המים ירקות שורש, אז כל הניחוחות של הירקות שורש עולים למעלה. עולים. ואם אתה רוצה שזה יהיה עוד יותר טעים, אתה מוסיף כוס ערק, ואתה מקבל דג עם ריח של ערק מאוד מאוד חזק, ריח של אניס ממש טוב. כן, והכל יספק בדג, זה דג שיספוג הכל. המקום הזה כל כך יפה, אני רוצה שתספר לי על ההיסטוריה של המקום. כן, המקום הזה הוא באמת סיפור בפני עצמו. מדובר על קיבוץ שעלה על הקרקע לפני קום המדינה, עוד בשנת 39, וניסה לגדל את הפורל פה ליד מקורות נחל הדן, אבל הסורים שישבו פה על הגבול במרחק של מאות מטרים בלבד לא אהבו את הרעיון, והיו יורים על הצוות שבא כאן לגדל דגים. פעם אחת בשוגג אחד הגזי מרגמה פגע בסכר של הבריכה, כל הדגים השתחררו מהבריכה וסחו לנחל הדן ונעלמו. החברי הקיבוץ החליטו שהסיפור מסוכן מדי ועזבו את הרעיון. ב-1967 פרצה מלחמת ששת הימים, ואחרי המלחמה הזאת הסורים הורחקו מהגבול, ומיד אחרי המלחמה הזאת חזרו חברי קיבוץ דן, פתחו שוב את החווה לגידול פורלים, ומיד היא גדלה והתרחבה. היום אנחנו מגדלים פה מעל 500 טון דגי פורל. אז ככה זה בעצם התחיל, איזה יופי של סיפור. אנחנו בעצם חיים פה בידידות מופלאה עם הטבע. אנחנו מכבדים אותו וחשוב לנו מאוד לשמור פה על האקולוגיה הכללית. יש פה מים שנכנסים מנחל, אנחנו מזרימים אותו בתוך החווה, מוציאים אותו דרך מערכות של פילטרים, כך שלמעשה נחל הדן שזורם פה דרך הבריכות מקבל חזרה את המים כשהם נקיים כמו שהם נכנסו אליו. יפה מאוד. כן. ואנחנו נכניס את הצנוניות בפנים, העגבניות שרי, קצת בצל סגול, נכניס קצת עלים ירוקים. אוקיי, תוך כדי שאתה שוחט את הלימון, אני אוסיף לי שמן זית. אנחנו נעשיר את המנה עם טבליות של עצות ים. וואה. אם הולכים על בריא, אז עד הסוף. אז הפורל שלנו מוכן. אני אתחיל לצלחת את המנה. מיץ לימון, מעט על הדג. אז מה שנשאר לנו לעשות זה להזמין את אבשלום ולטעום. כל המתכונים מחכים לכם באתר שלנו. אם גם לכם יש מתכון דגים נהדר, שלחו אלינו לפייסבוק ואולי תזכו בפרס. מתנת? תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. אוהבים לבשל מכל הלב? אנחנו ניתן לכם את הכלים לעשות את זה. נאמן, גט קוקינג. מתנת, יינות ביטן. דגים טריים, יום יום. יינות ביטן, מה שטוב בשוק. בבקשה, אתם מוזמנים. חבל הזמן. חבר'ה, תודה רבה לכם. נהניתי מאוד. ואני למדתי מהדג הזה של לשחות נגד הזרם, זה גם אפשרי. יפה. אפילו כדאי לפעמים. הפורל הוא קרוב משפחה של דג הסלמון, אבל בניגוד אליו הוא עשה עלייה וגדל בארץ. אני בדרכי לפגוש את שלום, שף ודייג חובב, שיספר לי על יתרונות דג הפורל כדג מאכל. שלום, אני רוצה שתספר לי כל מה שאתה יודע על הפורל, אני רוצה למכור בדיוק כמוך. אז ככה, דג הפורל, בשמו העברי, שמך, אות רוטה, לפי האקדמיה ללשון. אומרים שדגי הים יותר טובים מדגים של מים מתוקים. לא במקרה הזה, במקרה הזה מדובר בדג מאוד מאוד בריא, עשיר מאוד בחלבון, עשיר באומגה 3. אנחנו מקבלים את הדגים טריים אלינו מדי יום. הדג הוא דג מאוד עדין, כמו שאתה רואה. רואים את הטריות שלו, רואים את הצבע שלו, אור מבריק, עיניים בורקות. גם כשאתה לוחץ, אתה רואה שהדג הוא טרי, דג שמתאים לאפייה, לבישול, עידוי. באמת דג שאפשר לעשות איתו המון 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 דברים. אוקיי, אני רוצה שתלמד אותי איך למכור. כל מה שאתה צריך לעשות זה רק להראות את הדג לאנשים, להראות כמה הוא טרי, כמה הוא יפה, להמליץ עליו. מי קונה, מי קונה? דג פורל, אסיר בברזל. בנות, אולי תיקחו לכם איזה דג? גברת, למה לא עוצרת? זה פורל מארץ נהדרת. 10 דקות וזה מוכן. פורל נהדר מנחל הדן.
אני נוסע לפגוש את דרור פילץ, אחד המומחים לעישון דגים בארץ. דרור, בדיוק עכשיו אני חוזר מדגי הדן בצפון, ואני יודע שאתה לקחת את זה צעד אחד קדימה, את נושא העישון, ותשמע, הגעתי למקורות. אני מקווה שהגעת על קיבה ריקה, שם לא אכלת, כי פה אנחנו מתחילים לאכול. אני כל הזמן נטען ונהיה רעב כל אנחנו, הזמן, זה בסדר. אנחנו היום נעשה שני דברים. נעשה דג מאושן, מסורתי על נסורת, ונעשה פורל במלח בתוך טבון עצים. וואה, יש לנו כל כך הרבה היום. ו... זה על לעבודה. בין לבין כוסית ערק. זה גם טוב. בואו אנחנו נשתה לנו משהו קטן. זה 100%? זה אתה תחליט כמה אחוזים. חסר לי אני, דלק. אני נותן את הכשרות, אתה את האחוזים. לחיים. לחיים. לעבודה. עכשיו בוא אני אלמד אותך איך מעשנים דגים מסורתי. תתחיל לשים נסורת. באהבה, באהבה. אני עושה סלט. בדיוק, סלט נסורת, בדיוק. איזה נסורת זו? זאת תערובת של עצים גם בהירים, גם קיים, בלי שמן, בלי פוליטורה, בלי שום דבר אחר. לקחתי עכשיו מים. לא הרבה, תתחיל להרבה. להרבה את הסלט? מה זה להרבה את הסלט עכשיו? אני מרגיש, אני מרגיש. מרגיש? מרגיש את הנסורת? אוה, עכשיו אתה מרגיש? כן. רחוב המסגר. נכון. למה הרטבנו את זה במים? יש לי שאלה. שלא תישרף, שתיתן לי רק עשן. שלא תישרף. שלא, לא רוצה שהיא תישרף, אני רוצה שתיתן לי רק עשן. בוא ניקח את הנסורת עכשיו, בוא תראה מה עושים. עכשיו תשמע, יש לי משהו שמאוד ימצא חן בעיניך, תניח את הנסורת. אני יכול לקבל את הקלשון? בטח, בשבילך הבאתי. אני רוצה קלשון. זה קלשון ספורט, חצי גובה. עכשיו תפזר את הגחלים שווה בשווה על כל הזה. כן, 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 שווה בשווה. תחזיק לי ככה טיפה את הנסורת, ותראה מה אני עושה. אני לוקח חופן, ואני מתחיל לסדר ככה שורות. אז הם לא נשרפים מהר בגלל המים? לא, נכון. כי הם לחים. נכון, וזה בעצם נותן לי את האשן שאני רוצה. בוא, תעזור לי להרים את ה... יאללה. ואחת, שתיים ושלוש, עוד טיפה, זהו, מספיק. שרלי, בוא אני אראה לך מה אנחנו עושים עכשיו. זה לדג המאושן בעצם. לדג המאושן. אז המצרכים שלנו זה סוכר ומלח בעצם. המצרכים שלנו זה סוכר חום, מלח גס. למה הגעת דווקא לפורל, מאושן? אתה יודע, אני אוהב דברים שחיים פה, גדלים פה. פורל, דג קיבוצניק, דג ישראלי מקיבוץ דן, ומהרגע שטעמתי אותו ומהרגע שהתחלתי לעבוד איתו, התחתנו. נתפס לך. כן? יפה. עכשיו תשמע. אנחנו לוקחים קילו מלח גס, קילו סוכר חום, מערבבים את שני הדברים האלה, לוקחים את הדג, מרימים אותו, מפזרים על כלי שמתאים להיכנס למקרר את התערובת של מלח והסוכר. מפזר על הדג, מפזר קצת בתוך הדג, בצורה כזאת, לא יותר מדי. מכוסה, לילה טוב, לילה. לילה למקרר? למקרר. למחרת בבוקר מוציא אותו, שוטף אותו, מנגב אותו, ומכניס אותו למעשנה. תניח את הדג. יפה מאוד. סגרנו את הדלתות. ביי דג. ביי דג. חצי שעה, 45 דקות, תלוי בטמפרטורה. אנחנו מוכנים. שמע, אני רעב. דבר אחד אני יכול להבטיח, שאני מדליק את זה ביום שישי, אף חתול לא יוצא שבת פה באזור. כולם מחכים. כולם מחכים פה? יש ריח מדהים. יש לי פה בערך 4 קילו מלח בישול, מה שנקרא מלח גס. אני מפזר אותו, חצי ממנו. חצי ממנו מפזר על החלק התחתון של המחוות הגדולה הזאת שאתה רואה. אתה יכול להביא, אתה יודע, איזה דג שאתה רוצה. איך אתה רוצה שאני אעמיד אותו? ככה, באיזה פוזה? לא, ככה, ככה? פה, בדיוק ככה. אין פה פוזות במלח. ונתחיל לסגור אותו במלח. אבל אני אוהב שרואים את הפנים. אין שום בעיה, גם את הפנים וגם את הזנב אני אוהב שרואים. עכשיו אני לוקח ככה, מפזר את המים. ו... לתנור. דג אחד בטבון, דג אחד במעשנה. בוא ניקח פוקצ'ה. בבקשה, קצת חסה למעלה. מה שאתה אומר? ככה נראה לי.
אני אחתוך קצת עגבניות שרי, שיהיה צבעוני גם. הדגים שלנו מחכים לנו ככה עם הראש והתנור. תקשיב, אני שומע את הבישול. אני שומע את הצליעה. צ'רלי, אמרת פטיש זה אתה, אחי? זה כל הזמן החלום שלי לסבור. כן, כן, קח את הפטיש. מאיפה אתה רוצה? שנתחיל בזנב? מאיפה שאתה רוצה. וואו. וואו, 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 וואו. אתה שומע? תשמע את הסאונד, תראה איזה מוזיקה. נעשה לו פה חריץ לאור, לאורך הידרה, לאורך העמוד השדרה שלו. נעשה עוד אחד כזה, כאן בכיוון הזה, ליד האוזן, ותסתכל. אני בעצם לוקח ומוריד את כל האור הזה הצידה. סלח לי, אני אוכל. וואי, וואי, וואי. צ'רלי, אחי, תשאיר מקום, אתה יודע, אנחנו... יש דג במעשנה. צודק. אתה יודע מה, רגע, גם אני אתן ביס אחד קטן, ויאללה. אחד לדרך. לדרך. יאללה, פתח. וואה, וואה, תראה איזה צבע הוא קיבל. אני אתחיל הפעם מפה, חותך אותו. איזה צבע, איזה צבע. ותסתכל, בבקשה. נהדר. בוא נפזר קצת למעלה. וגם את זה. גם את זה, פירוק. הכנתי פה משהו שאני מאוד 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 אוהב. הוא גם קצת ים תיכוני, אבל גם קצת מזרח אירופאי. זה חזרת לבנה שאני מכין לבד, אבל הרבבתי אותה עם יוגורט, איזים, וקצת שמנת. מתאים. תן לך את הכבוד לחתוך, זה כן. נקרא בוצ'ק קבב, זה בפורקית. מתחילת הצילומים, כן, אני הייתי חם על זה. יאללה, קח כבוד. וואו, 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 איזה סאונד. אין דברים כאלה. וואו, ניתן עוד אחד כזו. איזה יופי. ססקין. וזאת מנה. כל המתכונים מחכים לכם באתר שלנו. אם גם לכם יש מתכון דגים נהדר, שלחו אלינו לפייסבוק ואולי תזכו בפרס. מתנת גלובל, סכיני שף יפניות מקצועיות. נפטון, עולם של טעמים. מתנת סיקורה, אצות בקוביות, מעשירות כל מתכון בויטמינים, מינרלים וסיבים תזונתיים. לחיים. לחיים. דור, תודה רבה. המתכון נהדר. טעמים נפלאים. ממש נהניתי להיות אצלך. אתה מוזמן תמיד, צ'רלי. דג פורל גודל בארץ. משם ישר לצלחת בכמה שעות. בתיאבון. אני מעל הגשר, מביט בו בקנאה. איך הוא קופץ בקשת, איך הוא עושה לי נע. איך הוא קופץ בקשת, איך הוא עושה לי נע. שם בקנה